שלום, בואו אחריי. כבר מגיל קטן אני יודע מה אני אוהב. מה משמח אותי? בעלי חיים, טבע. אין יותר ענן מבעלי חיים. והרפת בשבילי בכלל. תמיד חלמתי להקים פינת חיים שלי. אבל לא סתם פינה. פינה שתעשה טוב לעולם, שתביא אור. האמת? אולי אפילו בית חב"ד משלי. אבל זהו, אני תכף כבר בר מצווה. משהו משתנה. אני כבר לא יכול להיות רק ילד של טבע. אני מרגיש שמוטלת עליי אחריות, וזה אולי קצת מפחיד אותי. אולי זה אומר להפסיק לחלום. בכלל, מה זה אומר לקבל עליי עוד מצוות? אבא, אני לא יודע מה לעשות. מה יהיה? אתה יודע זושי? אני זוכר את עצמי בגיל שלך. כל יום אחרי בית ספר, הייתי הולך לרפת של סבא זוסמן. אחד הדברים שסבא לימד אותי, דרך ההנהגה שלו ברפת, זה איך מתנהג יהודי ירא שמיים. סבא היה משכים קום, כבר לפנות בוקר לחלוב את הפרות, ולא היה מוותר לעולם על תפילה במניין ולימוד בקביעות. וואו, אבא, אני לא מבין איך הוא הצליח. העבודה ברפת היא כל כך קשה, ואיך אפשר בכלל לשלב את הכל ביחד, ועוד להספיק להתפלל? אני לא מבין את זה. אתה צודק זושי, אבל זה היה סבא זוסמן. הוא הפך את הרפת לבית חב"ד הפרטי שלו. כל מי שהיה נכנס בשערי הרפת מיד הרגיש שהוא מקבל השראה ודוגמה. הוא לא היה סתם רפתן, הוא היה שליח. אבא, אתה יודע שזה החלום שלי? אני כל כך רוצה להיות רפתן, ואני גם רוצה להיות שליח. הייתי רוצה להיות בדיוק כמו סבא. אתה חושב שזה יכול להיות ביחד? אני בטוח זושי, אתה מעל הטבע. זושי היקר והאהוב, לכבוד יום בבר מצווה שלך, היום שבו אתה נכנס לעול מצוות ונעשה לגדול, אני רוצה להעניק לך מתנה יקרה ללב שלי במיוחד. אתה יודע זושי, כשאני עצמי הגעתי לגיל מצוות, סבא איקה, אבא שלי, חיבר שיר מיוחד בשבילי. השיר הזה ליווה אותי מאז. בכל פעם ששמעתי את מילותיו, הם חיזקו בי את האמונה, את האור ואת ההבנה שיש דרך קדושה שאנחנו צועדים בה. את השיר הזה זושי אני מקדיש לך היום. זו המתנה הכי גדולה שאני יכול לתת לך. לא חפץ ולא דבר חולף, אלא מילים ולחן שישארו איתך בלב תמיד. אני בטוח שדווקא בשעות משמעותיות בחיים, המילים הללו ייתנו לך כוח לעשות את השליחות שלך טוב יותר. בשער 13 ליטול על כתפיי, על כתפיי אוצר יקר, ליטול על כתפיי, על כתפיי אוצר יקר. פתחו של עולם
זושי שלנו. 13 שנים שאתה מאיר את העולם בלב הרחב שלך. בחיוך המאיר, בכל מקום שאתה נמצא, אתה מביא איתך טוב מיוחד. אנחנו מאמינים בך. זכור, אתה לא צריך לוותר על החלומות שלך, להפך. אתה יכול להפוך את החלום שלך לשליחות חיים. כמו סבא, בדרך המיוחדת שלך, עם האור המיוחד שיש רק לך. הבנתי משהו. אני לא צריך לעזוב את מי שאני. להפך, אני והאהבה המיוחדת שלי לטבע יכולה להפוך להיות מעל הטבע. להכניס חיות ואור ומצוות בתוך העולם, כמו סבא. וכך לגדול ולהיות ילד חסידי לתפארת. שומעים משהו? עוד דבר אחד חשוב. שאף פעם לא נשכח, השליחות שלנו מתחילה בתוך הבית. אתם בטח כבר יודעים מי לימד אותי את זה.